בשונה ממבצע שומר החומות לפני יותר משנה, במבצע עלות השחר הערים המעורבות בתוך ישראל נותרו שקטות. כתבנו ניר דבורי, גורמי ביטחון מפרטים באוזניך את הסיבות שהם רואים לכך. נכון מאוד, יונית, והם בוחנים באמת את האופן שבו לא היה אירועים ולא התרחשו אירועים אלימים כפי שראינו במהלך מבצע שומר חומות, והם מנסים אותם גורמי ביטחון גם לנמק ולהסביר את ההבדל בין שני האירועים הללו. הרי הלכו עלינו אימים חלק מן הזמן שבמבצע הבא ברצות אלימה כמו שראינו בשנה שעברה, ואלה הן שתי הסיבות המרכזיות. הראשונה, הטיפול הנוקשה של מערכת הביטחון והענישה הכבדה של כל מי שהשתתף באירועים האלימים הללו מבין ערביי ישראל, וזו נקודה מרכזית. והשנייה, האופן בו פועלת ישראל כיום למיגור הפשיעה והאלימות בתוך המגזר הערבי משפיע על האופן שבו הם תופסים את המעורבות של המדינה עכשיו בחייהם. במשטרה ובשב"כ מקיימים שיח שוטף אל מול שייחים, אל מול ראשי רשויות ברחוב או בציבור הערבי, כדי לנסות ולמתן ולהרגיע, וכדי לנסות ולרתום אותם לטובת שיתוף הפעולה הזה. בינתיים לפחות נראה שזה מתחיל לשאת תוצאות, אבל אנחנו נסייג את האמירות הללו ולהגיד, בסוף מדובר כאן היה במבצע קצר, ללא השתתפות חמאס, כשהר הבית נשאר מחוץ לעימות או מחוץ לשיח על הסכסוך.